שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-11 ל-18 בנובמבר 2017. אז מה יש לנו השבוע? אנחנו מתחילים את השבוע הזה עם השפעה מאוד מבורכת מבחינה עסקית דווקא, מבחינה של לקחת הדברים קדימה בצורה שהיא יותר הגיונית, יותר מחושבת, יותר בוגרת, יותר אחראית, אפשרות לחדש ולהתקדם קדימה עם איזושהי זכירה מתמדת של ה-common sense, של השכל הישר, של יעילות שנובעת מתוך הבנה של המציאות שאנחנו חיים בה. מה שאני מתכוון זה המשולש בין אורנוס, המחדש, המרדן, לבין שבתאי, השומר, הזקן, המורה הזקן, שעושה דברים כמו שצריך וכמו שתמיד עשו אותם. כששני הכוכבים האלה, שמאוד לא אוהבים אחד את השני בדרך כלל, משלבים כוחות בצורה הרמונית, אנחנו באמת יכולים גם לזוז קדימה, וגם לשמור שאנחנו עושים את זה בצורה שמחזיקה מים. היום, ה-11 לחודש, הירח מצטרף אל השניים האלה, וביחד הם יוצרים בשמיים, עם ירח באריה, משולש אש גדול, אפילו שזה יום שבת, יום מצוין לפרויקטים כתובים, יום מצוין ליצירתיות, יום מצוין לקחת דברים קדימה בנושאים גם של עבודה וכל מיני פרויקטים אישיים שאנחנו רוצים לקדם. מחר הירח נמצא במזל בתולה והוא יהיה אל מול נפטון. אתם זוכרים שכל שבוע יש איזה יומיים כאלה שהם קצת יותר רגישים במסרים. אז הנה, אלה היומיים האלה, ה-12 וה-13. למזלנו יש השפעה מאוד ממתנת בשמיים שיכולה להביא הרבה כיף, אבל הירח בבתולה אל מול נפטון יכול לתת לנו ביקורת על זה שאנחנו לא מספיק מציאותיים, ביקורת על זה שאנחנו לא מספיק עירניים לפרטים. אנחנו יכולים להיות ביקורתיים על כך או כלפי אחרים בחיים שלנו או כלפי עצמנו. אנחנו יכולים גם לנוע בין לחץ וחרדה לבין בריחה אל תוך העולם האישי שלנו והפנטסטי שלנו, וככה הסתכלות הצידה אל הדברים במקום להישיר מבט אל הבעיות שצריכות טיפול בחיים שלנו. הירח בבתולה הוא מאוד קפדן, בעוד שנפטון הוא ספייסטארט לגמרי. כשעומדים אחד מול השני אתם יכולים להבין על מה אני מדבר. ב-13 יש לנו ככה, יש לנו גם את הירח בבתולה עדיין, במרובה לשבתאי אל מול חירון. כל שבוע אני אומר לכם, זה יום שצריך להיות בו פחות ביקורתיים כלפי עצמנו וכלפי אחרים. זה יום שאנחנו, כדאי שאנחנו נוריד את השיפוט שלנו ונזרום עם הדברים יותר. אבל מה שקורה בימים האלה שמובילים עד ה-13, כולל ה-13 וה-14, זה שוונוס, כוכב הסיפוק, האהבה, מערכות היחסים וההכנסה, בעצם נצמד אל כוכב יופיטר, אל צדק, שמרחיב ומביא שפע ומביא מזל. אלה ימים שאנחנו יכולים מאוד מאוד ליהנות בהם. אלה ימים שאנחנו יכולים מאוד להיות מסופקים בהם. להיות נהנתנים יתר על המידה מהם, ליהנות ממערכות יחסים, מאהבה, מאוכל, משתייה, ממגע, מאסתטיקה בעיניים, ממוזיקה באוזניים, מריחות טובים באף, מעצם העובדה שאנחנו חיים. אנחנו רק צריכים להיזהר לא להיות נהנתנים מדי בימים האלה. אז כך שההשפעה הזאת היא מאוד ממתנת את הבאסה של הירח, ואנחנו רואים שכבר ב-11, 12, 13, 14 אפילו, גם ב-15 אנחנו יכולים עדיין להרגיש את הוונוס צדק הזה, את הצמידות הזאת, ואנחנו יכולים ליהנות, אנחנו יכולים לקבל יותר סיפוק בחיים שלנו כתוצאה מכך. ב-15 לחודש, מרס, דיברנו שבוע שעבר על זה שיש מרובה בין מרס לפלוטו בשמיים. זה מרובה שהוא לא קל להתמודדות. הוא יהיה בסיאו ב-19 לחודש, אבל ב-15 לחודש מצטרף הירח אל מרס ויתדלק שם את המרובה הזה. אנחנו נרגיש אותו מאוד חזק כבר מה-15, ב-16, ב-17, ב-18 וב-19. והמרובה הזה בין מרס לפלוטו הרבה פעמים מאבק. מאבק שיכול להיות פנימי ויכול להיות חיצוני בחיים שלנו. במובן הפנימי זה מאבק בין הצרכים והרצונות המודעים שלי, אלה שעל פני השטח,
אל בין הצרכים והרצונות, ודרך אגב ג'ורג'ה כפי ששמתם לב מסרה לכם דש ושבוע טוב גם ממנה, והלכה אל האוכל שלה שהרבה יותר מעניין אותה מאיתנו. אז המאבק הזה יכול גם ליצור קונפליקט בין הצרכים המודעים שלנו לבין הצרכים, הרצונות, הפרוטוקולים הפנימיים, השורות קוד הפנימיות שמנהלות אותנו מתחת לפני השטח. כלומר, על פני השטח, אני נורא רוצה לתת עצמאות לילדים שלי, סתם נותן דוגמה, כן? נורא רוצה לתת עצמאות לילדים שלי, מאוד רוצה, יש לומר, מאוד רוצה לתת עצמאות לילדים שלי, אבל מתחת לפני השטח, מה שמפריע לי לעשות את זה, זה תחושות שאני נושא איתי של נטישה, של פגיעה, של בגידה, שיצרו אצלי חרדות שהילדים יקרה להם משהו. אז שני הכוחות האלה בעצם נאבקים בתוכי. זה זמן של מאבק. זה זמן של מאבק בין הכוחות המודעים לכוחות הפחות מודעים בתוכנו. וגם בחיים אנחנו יכולים לראות באופן כללי, נכון ג'ורג'ה? בציבור אנחנו יכולים לראות גם יותר מאבקים בזמן הזה. בין כוחות שונים על מוקדי הכוח, על מוקדי העוצמה. אלה שני כוחות שמדברים על עוצמה, על כוח, על המידל שלנו, על חתירה, חתירה למען האמת שלנו, למען הזהות שלנו. ואפשר לומר שפלוטו הוא האוקטבה הגבוהה של מרס. הם שניהם שולטים במזל עקרב, וכמובן שמרס שולט גם במזל טלה. בקיצור, זה אף פעם לא זמן שהוא על מי מנוחות. וצריך לראות איפה זה נופל לכם במפת הלידה בשביל להבין איפה זה נוגע לכם בחיים. אבל אנחנו נרגיש את זה ב-15 לחודש, הקונפליקט הזה יכול להיות פנימי, והוא יכול גם להצטייר בחיים שלנו מבחוץ, על ידי אנשים שהם יותר אגרסיביים, שהם יותר קונפליקטואליים בזמן הזה, שהם יותר לעומתיים. אנחנו בכלל יכולים להרגיש את היצרים שלנו מתלבים בזמן הזה. לטוב ולרע, מצד אחד להיות הרבה יותר חושניים ומיניים, במובן החיובי של המילה, ובמובנים החיוביים פחות, יכולים להיות יותר אלימים, יותר אגרסיביים, יכולים להיות יותר... פשוט קריזיונרים בזמן הזה. אז מאוד לשים לב מהאנרגיות האלה, גם בעצמנו, גם אצל אחרים כשאנחנו פוגשים אותם, לדעת שזה סוג של אנרגיה שנמצאת כרגע מסביב, ואם הנשמה מולנו היא לא מספיק מודעת, היא יכולה להיסחף עם זה בגדול. ב-17 לחודש, בכלל ה-16-17, מחנה לירח החדש שהתרחש ב-18 לחודש. תזכרו שכל ירח חדש הוא זמן של החתמה אנרגטית. מה שעובר עלינו בתוכנו, ברגשות שלנו, בימים שלקראת, ובמיוחד ביום של הירח המלא, נשאר איתנו למחזור הירחי החדש של 29 וחצי יום. כן, 29 וחצי או 28 וחצי. כבר לא זוכרת בדיוק, אני לא זוכרת! המוח שלי מתפוצצת מרוב פרטים לא כל כך חשובים כמו זה. תודות למחשבים, כמובן, שאם הייתי חקלאי ולא היה לי מחשב, היה חשוב מאוד שאני אדע את מחזור הירח. אבל אני לא, ויש לי מחשב, והנה הוא אפילו פה, אתם רואים, לא רואים, רואים, לא רואים. בקיצור, הימים האלה שלקראת הירח החדש, במיוחד הירח החדש, הם ימים של החתמה אנרגטית. אז אני תמיד שם לב לרגשות שעוברים בי, ואני יכול להגיד לכם שזה, זה לא יאומן איך שזה פועל. כי למשל, למשל, אני אתן לכם דוגמה, ביום אחד של ירח חדש, הייתי מה זה עצבני בבוקר, אבל אחרי זה היה לי יום בסדר גמור, כי קלטתי שזה יום של ירח חדש ואני הולך להרוס לעצמי את החודש. ובאמת, בשבוע וחצי הראשונים של החודש הזה, זה היה לחץ ועצבים נונסטופ, אחרי זה זה הסתדר. כל מיני דוגמאות כאלה. אז הימים האלה הם ימים חשובים לשים לב להיגיינה האנרגטית, הרגשית, המנטלית שעוברת בתוכנו. ב-17 לחודש, הריח בעקרב יצמד ליופיטר וונוס והשמש. זה יום מצוין דווקא לדברים חושניים, מיניים, לשותפויות, לבילוי בחברה של אנשים בצורה אינטימית, אינטנסיבית, סימביוטית, יצירה של קשרים חדשים גם טובים ביום הזה. זה יום שבסך הכל יכול להיות אינטנסיבי, מאוד רגשי ודרמטי מצד אחד, אבל מצד שני יכול להיות נהדר, יכול להיות מאוד נעים. כל האינטנסיביות הזאת יכולה להימשך לכיוון מאוד חיובי אם אנחנו עוזרים לה קצת עם המשותים. וב-18 יש לנו את הירח החדש
ב-26 מעלות עקרב, והוא יהיה ב-150 מעלות לאורנוס. קודם כל, ירח מלא בעקרב הוא תמיד זמן של התפתחות, הוא תמיד זמן של מטמורפוזה, תמיד זמן של שינוי, זמן שבו אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות עוד שינויים כדי להמשיך ולהתפתח, שאי אפשר לעצור במקום. אנחנו יכולים להרגיש קצת תשושים, כי הרגע עלינו מדרגה מאוד גדולה בחיים שלנו, והנה אופ, אנחנו רואים שיש עוד מדרגה לעלות. זה זמן שבו אנחנו צריכים לשחרר את הישן ולהכניס את החדש. זה התהליך הזה שמדבר על ההפיכה של הגולם אל הפרפר, של הותרת נשל הנחש מאחור. ואני תמיד אומר את זה ללקוחותיי כשאנחנו מדברים על מזל הקרב. מזל הקרב יש לו שלושה ארכיטיפים: הקרב, הנחש והנשר. כשאנחנו מגיעים לשלב של הנחש, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעזוב מאחור דברים שאולי נתנו לנו נחמה או הגנה בעבר, אבל הם כבר לא רלוונטיים לעתיד שלנו. הנחש מבין שהוא חייב להותיר את אותו שריון קסקסים מאחור, אם ברצונו לגדול. והוא גם צריך להיות אמיץ בשביל לעשות זה, מכיוון שהוא יודע שלאחר שהוא יותיר אותו מאחור, בימים הראשונים הוא יהיה הכי פגיע. לא יהיה לו עדיין שריון קשה של קסקסים שיגן עליו, אבל זו הדרך לגדול. וירח חדש בעקרב מסמן תחילה של תהליך של שינוי, של מטמורפוזה, של גדילה. ותזכרו שפלוטו קשור לרגע הזה, שבו התינוק עדיין ברחם והוא מקבל את כל מה שהוא צריך מהרחם שלו, אבל יש משהו שגורם לו להבין שהוא לא יוכל להישאר שם יותר, שלוחץ אותו החוצה. זה הרגע הזה, השנייה לפני הדחיפה לתוך תעלת הלידה. יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים, אבל זה כבר לא מספיק. זה כבר לא יכול להימשך. למרות שזה נוח, למרות שזה נראה יציב ובסדר, זה כבר לא יכול להימשך. זה לא אותנטי עבורי. וה-150 לאורנוס הזה, עם הירח החדש, מביא אספקט של התארות, מביא אספקט של הוצאה מהחיים, של כל מיני דברים, נושאים, אנשים, קבוצות, שאינן מועילות לעתיד שלנו יותר, לנקות, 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 ולהשאיר מקום לחדש. וכמובן שאורנוס עצמו גם מדבר על הצורך בחידוש, גם מדבר על הצורך בהליכה קדימה, וגם מזכיר לנו את התפקיד שאנחנו צריכים לקחת אל מול הקבוצה, אל מול השבט. ולכן כל האספקטים האלה נכנסים בירח חדש, ויכול להיות שהשינוי שאנחנו צריכים לעבור הוא לשם המטרות האלה. עד לפה, פחות או יותר, השבוע במרומים, ותודה שהקשבתם. כמובן, לייעוצים אישיים, לקורסים, נפתח קורס חדש באסטרולוגיה התפתחותית למתחילים. יש גם קבוצה באנגלית, גם קבוצה בעברית. אני אשמח לשמוע מכם, כי חסר לי תלמיד או תלמידה לעברית. וזהו, שאלות, כמובן, אני אשמח לשמוע. תזכרו שכל לייק שלכם, שכל תגובה שלכם, שכל שיתוף שלכם, עוזר לי מאוד להפיץ את הסרטונים האלה, וזו התודה שלי אליכם על כך שאתם רואים, צופים ועושים את זה. אז שיהיה לנו שבוע מקסים. כאן בועז פיילר, להתראות.